שמח לארח אתכם פה באירוע התרמה ללהקת המחול Just Cuts It Dance Company. שמי ענת כץ, ואני הקוריאוגרפית של הלהקה Just Cuts It Dance Company. מטרתו של ערב זה היא לצערי לא רק היכרות עם עבודותיי, אלא גם הזמנה לגיוס כספים מכם. הקבוצה מונה כ10 רבנים שעל פי הסכם אלה צריכים להסתפק ב30 שעות לשעה שכר לרבנים להופעה, הרצאות, עמלות, אולי של מבורך, ייצוג תאורה על ידי תאורה מקרית, מגיע להם 5,000 שעות. כל ייצוג בתפירה יכול להגיע לכ10,000 שעות, וכ130,000 שעות. הפסד נגע. ענת כץ, את יודעת שאני מאמין. אני מאמין שהלהקה תעמוד שוב על הרגליים. הלהקת Just Cuts It תמיד שיתפה פעולה עם יצירה cutting edge במרכז ולא פריפריה. ממש כאן בכניסה, עמד השומר שלח אותי בטעות לחדר הריתמי. חשבתי שככה זה